צחקו עליי. חבר'ה, אני לא יודעת איתכם, אני מסתכלת מהצד, שיפוץ הכי שפוי כרגע. לא נשמע טוב. ככה יצא. תאמין לזה. זה הכי רעב כרגע. הבאתי חצי קילו. יש שם מסתקת, יש לנו שנייה. אפשר להעיר את זה. פוטושקופ, אחי, זה וידאו. גרמניה. זוכר שלא עובר כבר בית ספר פיקה בגלל. רציתי להגיד תודה רבה לכולם על שחגגתם ממני לתקיף אותי. תפסק את אותו כך תחתה. תבין, אל תראה, נו. הנה עידן ממש מתאמץ להכניס לרעב. יזהר, תן אותו בברכה. יזהר! יזהר! קפסי! תבין את היד מה שקורה. פשתי כמו מטרונום, אחי. פתאום אתה יותר מתאבד, אתה חושב למטה לספינים. יזהר, אתה יודע איך תראה במצלמה. למה זה וידאו? וואי, עלינו. יודעת מה? אם את תפרסם את הוידאו הזה, אני אפרסם את הוידאו של האינפרנט. קלטתי. אביב, מפרסמים את הוידאו הזה בגדול. אני לא מתבייש. שיפוץ הכי שפוי. רגע, שיפוץ. מה אתה מצלם? שיפוץ, אני רוצה תגיד דבר מה. מה אני אגיד? אתה יודע מה? חליף אותך. כן, יזהר, יש לך משהו להגיד? וואלה אחי, שיהיה לך טיול מענה, פיקו. נהיינו רציניים. פיקו לא. פיקו לא. אתה לא יכול לנשום אחי, אתה לא יכול להמשיך את ה... ככה נתגעגע, שאין לך מושג, אין לנו כמה נתגעגע. אין. עכשיו 8 חודשים של בצורת. בצורת. כמו במולדת שלך עם דורין שהיא עשתה לנו, בוא'נה אתה והיא אותו דבר, חבל על הזמן. גם היא עשתה לנו במולדת של תום, כל אחד צריך לברך. זהו, עכשיו כל אחד מברך. 20 איש, תתחיל עם הכובע. איפה לא נהיה לי במצב לדבר כרגע. לירן פץ, תעלה על האש. דווי, לשלום, גרדון לשלום. שאלה זו, נגיד באודו אחי. בכל הכוח אחי, אוהבים אותך אילן. איך הוא הגיע לדבר? אביב, אתה דפוק. אף אחד לא מדבר על זה. תנו לו איזה איחול ככה טוב. תן לו איחולי. וואלה ג'ל אחי, תיסע נעימה אחי, תהנה אחי, דווי. לא באמת, שמור על עצמך. עכשיו אלי. ג'ל כן, תשמור על עצמך. דווי, תעשה חיים טרקים לפנים, להשאיר סמים, לדפוק את הראש אחי, ותחזור יש לנו הפקה. ויקו, תביא את המחברת. ויקו. בלי סמים. ויקו, תביא מחברת אחי, נרשום לך אחי, ואז נרשום לך קצת בתימנית. אבא שמעון גורדאוני. ראש שלך מימין לשמאל. הוא צולף. וואי אחי. רציבי, תחייב רציבי, תן לו מצלמה. מה, לרפירות? הוא עושה על זה פה כפיים. תוכל? לשם, הוא אמר לשם. רגע, נזל. בוא, זה חבר. גזע, איזה בוק. תקלי עליו, מה את? כן? צלמת.
תראה את עדן כמו בריינבו. זהו. אוטיסטים פה. איפה הוא צריך לצאת. ליפר. אוי. יש סיגריה? לא.